בעיה רפואית יכולה לתפוס אתכם באמצע החיים, בדיוק כשאתם הכי פחות מצפים לזה. אז אתם הולכים לקופת החולים, ורופא משפחה מתחיל לשלוח אתכם לרופאים מקצועיים, על מנת שאלה יוכלו לאבחן את הבעיה. אבל אז, בזמן שאתם צריכים את הטיפול הרפואי המהיר ביותר, אתם נתקלים שוב ושוב בתורים ארוכים, בדיקות מיותרות, וימים של המתנה לתוצאות. כל זה, בזמן שהבעיה הרפואית שלכם רק הולכת ומחמירה. הגיע הזמן שתקבלו אבחון רפואי, אשר יודע לזהות את התמונה הרפואית המלאה שלכם, במפגש אחד מהיר. נמאס לכם להמתין לטיפול שלכם בכל פעם מחדש? זה הזמן לעבור לנתיב הבריאות. נתיב הבריאות הוא אבחון רפואי של הדור החדש, השירות הרפואי היחיד שבונה לכם תוכנית אבחון אופטימלית ויעילה, מפנה אתכם לאנשי המקצוע המתאימים תוך קיצור זמני המתנה בין התורים, ומלווה אתכם לאורך כל הדרך עד לרגע שבו אתם חוזרים להיות בריאים ושמחים, בלי דאגה לניירת ובצמוד לפוליסת הביטוחים שברשותכם או קופת החולים. התקשרו עכשיו, כוכבית 2849.